I believe that Facebook touches so many people in such an important way that we have a responsibility to do that well. שערוריה דליפת המידע מפייסבוק מעלה את השאלה אם הרשת החברתית הגדולה בעולם לא נמצאת בנסיגה ואיך המשתמשים יוכלו להגן על המידע שלהם. I capture all of the information about you from Facebook, but also this app then crawls through your social network and captures all of that data. מיליארדים מבטרים על הפרטיות בשמחה. הם מספרים על המאוויים שלהם, הם מספרים על התקוות שלהם. מצד שני, אם תשאל אדם ברחוב כמה חשובה לו הפרטיות שלו או של משפחתו, של ילדיו, הוא יאמר לך שהיא מאוד חשובה. תחקיר ערוץ 4 הבריטי חשף אמש כי אלכסנדר ניקס, מנכ"ל חברת קיימברידג' אנליטיקה, הציע לאנשי הון ושררה לאסוף מידע ממשתמשי הרשת בלי שידעו זאת. Deep digging is interesting, but equally effective can be just to go and speak to the incumbents and to offer them a deal that's too good to be true. ואם לא די בזה, התחקיר חשף כיצד ניקס מציע ללקוחות פוטנציאליים לאסוף מודיעין מביך ורגיש על אויביהם בסיוע חברות ישראליות. צריך להגיד שפרטיות היא דבר שאנשים מפתחים לגביו רגש, והפגיעה בפרטיות גורמת לעליית לחץ הדם והתרגשות גדולה. ברבעון הקודם דיווחה פייסבוק בפעם הראשונה על ירידה במספר המשתמשים שלה בצפון אמריקה, המקום שבו נמצא עיקר הרווח שלה. רגולטורים רבים מתחילים להשמיע קולות נגד החברה. בבריטניה, ארצות הברית ואוסטרליה פתחו בחקירה נגד פייסבוק וקיימברידג' אנליטיקה. Facebook have known about this data breach for over 2 years. They did nothing to make sure that the data that was taken was destroyed properly as they requested it should be done. השאלה אם צריך להטיל רגולציה היא שאלה הרבה יותר מורכבת, כי בעצם על מי אנחנו מטילים רגולציה, באיזה מדינה, איזה מדינה תטיל רגולציה על איזה אתר, מי בעצם יפקח על אותה רגולציה שנטיל. אפילו המשקיעים בפייסבוק בארצות הברית מתחילים לפקפק ביכולת של מייסד החברה והשליט הכל יכול שלה מרק צוקרברג להמשיך לנהל אותה. אחדים מהם צייצו קריאות להחליפו בשריל סנדברג, סמנכ"לית התפעול של החברה, ומניית החברה נופלת כבר יומיים ברציפות במסחר בוול סטריט. אנחנו מקבלים שירותי חינם, אנחנו מקבלים הרבה מאוד טובין והנאות, והטובין והנאות האלה, אם לא יהיה מנגנון של מכירת הפרטיות שלנו כדי לממן אותם, גם הוא ייפגע. בחקירות בארצות הברית תצטרך פייסבוק להשיב על שאלות קשות על מדיניות הפרטיות שלה. ואולי תצטרך להתמודד גם עם מרד גולשים.